בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים למה אני רוצה את מה שאני רוצה, הרצון שלו ייעלם. בן אדם שישאל את עצמו מספיק פעמים למה אני רוצה את מה שאני רוצה, מה הסיבה? כי ככה וככה, ולמה אני רוצה את זה? כי ככה וככה, ולמה אני רוצה את זה? אם היה מייסד מספיק פעמים, הוא ידל, זה בכלל אין סיבה. מה זה בכלל משנה ככה או ככה? זה לא משנה. זאת אומרת שלמרות שיש נפרדות, האדם אומר את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. אף על פי כן, בפנימי, אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. והרעיון הוא שבעצם מי שרוצה להיכנס לגן עדן, צריך להחיות את השכל שלו. מה זה אומר להחיות את השכל שלו? לקשר את השכל שלו לשכל הכללי. כי בשכל הכללי אין הבדל בין טוב לרע. זאת אומרת, גם יש הבדל וגם אין הבדל בו זמנית. זאת אומרת, האדם עדיין הבדל בין טוב לרע, אבל אף פי כן הוא חווה את זה כדבר אחד. ובשכל הפרטי של האדם, שם יש הבדל בין טוב לרע, כי שם האדם אומר זה טוב וזה רע. והאדם בעצם, לפני שהוא רוצה להיכנס לגן עדן, לפני שהוא רוצה להגיע למקום שבו הכל טוב והכל אחד, בעצם מתחילים להביא לו ניסיונות. וכשהאדם מגיע לניסיונות האלה, האדם צריך להגיד שזה המבחן האמיתי שלו, להיכנס לגן עדן. זה המפתח להיכנס לתודעה של הכל טוב. כי אם האדם, כשמגיע לו איזה ניסיון, איזה רמה, קושי בחיים, והוא מבין שהכל טוב בכל זאת, ולמרות שקשה לי הכל טוב בכל זאת, זה מה שמכניס את האדם לגן עדן. כי אם האדם מגיע, לומד כל הזמן שהכל טוב, שהכל טוב, שהכל טוב, ואז הוא מגיע לאיזה קושי בחיים שלו, והוא אומר, נכון שהכל טוב, אבל זה רע לי, או רע לי מזה שרע לי, כי זה בסדר גמור שרע לך. אבל אתה צריך להרגיש טוב עם זה שרע לך, כי אתה אמור לחוות את הטוב ואת הרע באותו מידה. וברגע שהאדם מגיע לזה רמת קושי, הוא אומר, לא, אני לא רוצה לחוות את הרע הזה, אז בעצם האדם אומר, בעצם שהוא לא אמיתי, כי הוא לא מספיק נמצא בתפיסה שבה הכל טוב. כי אם באמת היית בתפיסה של הכל טוב, ומילא, לא היה לך בא להתמודד עם הקושי. אתה אומר, אוקיי, יש קושי, גם זה טוב. עכשיו אני אתמודד איתו בפרספקטיבה של הנפרדות, אבל מצד האחדות גם זה טוב. וזה בעצם הרעיון של מבחן הכניסה לגן עדן. מבחן הכניסה לגן עדן הוא מבחן האמת. עד כמה אתה באמת רוצה את מה שאתה רוצה? עד כמה אתה באמת רוצה להיות מאושר? עד כמה אתה באמת אמיתי עם עצמך? כשאתה אומר הכל טוב, עד כמה אתה אמיתי עם עצמך? כשאתה מקטר, עד כמה אתה מקטר? העניין זה המבחן של האמת. עד כמה אתה אמיתי עם עצמך? עד כמה אתה באמת מבין מה אתה רוצה? עד כמה באמת ברור לך מה טוב ומה רע? עד כמה אתה באמת חווה את המציאות כדבר אחד? ולכן צריך לזכור, כל מי שינסה להעביר את עצמו לתודעה של הכל טוב, הוא יהיה חייב להתמודד עם קשיים כאלה ואחרים, כי רק הקושי הוא בעצם מטמיע בתוך האדם, או מעצים בתוך האדם את ההבנה של הכל טוב. כי אם האדם אומר סתם הכל טוב, אז הכל טוב, אבל אם האדם יש לו איזה קושי והוא אומר שהכל טוב ומתמודד איתו, זה מה שבעצם מכניס לתוך השכל של האדם את השכל הנוסף שבו הכל אחד בכל מקרה. ועל ידי שהאדם מתמודד עם הקושי, ולמרות שקשה לו, מבין, חוץ מזה שצריך להתמודד עם הקושי ברמה הפשוטה, יש לך איזה קושי, תתמודד איתו, תבדוק מה לעשות. אבל על ידי שהאדם מתמודד עם הקושי בהבנה של הכל טוב, על ידי זה האדם מקבל את השכל החדש ועושה לעצמו סוג של תחיית המתים, כי בעצם הוא מחבר את השכל שלו לשכל הנוסף שבו יש גם נפרדות וגם אחדות בו זמנית. ועל ידי זה האדם נכנס לגן עדן אמיתי שבו הכל טוב, אבל הכל טוב מתוכך. כי בשכל שלך אתה כבר חווה שהכל טוב. כי אם האדם יודע משהו ולא מרגיש אותו, זה סימן שהוא לא מספיק הבין אותו. מי שיודע משהו, או מי שמבין משהו ולא מרגיש אותו, זה רק בגלל שהוא לא מספיק הבין אותו. כי אם באמת היית מבין אותו, גם היית מרגיש אותו. והקושי שיש לאדם בחיים שהוא מתמודד איתו, זה כדי להטמיע בתוך האדם ברמה הרגשית את ההבנה של הכל טוב. וכשאדם מגיע לאיזה קושי בחיים, מה שהוא צריך לעשות זה פשוט לשאול את עצמו מה האמת. האם הדבר הזה הוא באמת טוב? האם הדבר הזה הוא באמת רע? כי האדם מקובע בחשיבה שלו של הטוב והרע. האדם בטוח שמה שהוא רוצה זה טוב ושמה שהוא לא רוצה זה רע. יותר גרוע מזה, האדם בטוח שהוא צריך שכל מה שהוא רוצה יקרה ושמה שהוא לא רוצה שיקרה צריך לא לקרות. האדם יותר מדי נעול על החשיבה שחייב לקרות מה שהוא רוצה, שמה שהוא רוצה שיקרה חייב שיקרה, שהוא חייב להרגיש טוב, שאסור שיהיה רע. והאדם צריך לשאול את עצמו מה האמת? מה האמת? הדבר הזה הוא באמת טוב? הדבר הזה הוא באמת רע? מה אני כל כך לחוץ מכך שככה וככה וככה? הדבר הזה הוא באמת כל כך רע? והדבר שאני רוצה אותו הוא באמת כל כך טוב? בן אדם בטוח שאם יהיה איזה משהו מסוים הוא יהיה מאושר. בן אדם צריך לשאול את עצמו, רגע, זה באמת ככה? אם יהיה את הדבר הזה אני באמת יהיה מאושר? האם כשאין לי את הדבר הזה, האם זה יגרום לי להפסיק לרצות להרגיש יותר טוב?
ובוא נלך גם על הצד ההפוך, נגיד שיהיה לי איזה משהו רע, האם כשיהיה לי איזה דבר שנדמה לי כרע, האם זה יגרום לי להרגיש רע באופן מוחלט? מה האמת? האם, אולי בכלל ההפך, אולי בכלל אני בטעות שהשתבשתי, בנם צריך לשאול את עצמו, אולי בטעות השתבשתי ועכשיו על הרע אני אומר שהוא טוב, על הטוב שהוא רע אולי, תבדוק, תחפש. והדגס על המילה האמת, בנם צריך לחפש את האמת, האם באמת הדבר הזה הוא טוב, האם באמת הדבר הזה הוא רע, לא לקבל שום דבר כמובן מלאב, לא להניח הנחות. לא להניח שאם אתה רוצה את זה, זה טוב. מי אמר שאם אתה רוצה את זה, זה טוב? אולי אם אתה רוצה את זה, זה רע. אולי בכלל בן אדם צריך, מי שרוצה להיות מאושר, אני אעלה תיאוריה, מי שרוצה להיות מאושר, צריך לעשות תמיד ההפך מה שהוא רוצה. אתה רוצה להיות מאושר, אפשר, תתחיל לעשות ההפך. כמובן שבפועל אי אפשר לעשות את ההפך, כי גם אם אתה עושה את ההפך, אתה בעצם עושה את מה שאתה רוצה, כי אתה רוצה לעשות את ההפך. אבל אני בא להגיד, הרעיון הוא שאדם לא צריך לקבל שום דבר כמובן מאליו. תמיד לשאול את עצמו למה, ומה הסיבה שבגללה אני חושב שזה טוב וזה רע. מה הסיבה? ומי שיעשה את זה מספיק פעמים, אז בעצם הוא יכניס בתוכו את העניין של האחדות שהכל אחד. וזה כרטיס הכניסה לגן עדן. ההבנה שהכל אחד וההתמודדות עם הקשיים, חוץ מההתמודדות ברמה של העולם שלנו, שאתה מתמודד בצורה כזו או אחרת, ההתמודדות האמיתית עם הקשיים, זה על ידי שאתה מבין שהכל טוב והכל אחד. ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.